כותרת בטון צבועה בחום מתקלף. חונות ממאופן שלוש יונים עירוניות, נצמדות אל קיר הלבנים האדומות, שלא יצלוף בהן הגשם, גם אותי הבריח הגשם לתוך בית קפה איטלקי. בית קפה שומם באמצע יום גשום, רק שלושה עוברי אורח מוצאים בו מחסה, כמו שלוש היונים על כותרת הבטון הצבועה בחום מאושן ומתקלף. בלי משקפי הקריאה אינני רואה מה קורה בעיתון שכני הניו יורקי. במטושטש אני מזהה את פליני, פדריקו פליני. מה לפליני בעמוד ראשון של עיתון, בעמוד ראשון של עיתון ניו יורקי? אם פליני מת, בלי משקפי הקריאה אינני רואה מה קורה בעיתון שכני הניו יורקי. במטושטש אני מזהה את פליני, פדריקו פליני. מה לפליני בעמוד ראשון של עיתון, בעמוד ראשון של עיתון ניו יורקי? אלא אם כן, אלא אם כן, אלא אם פליני מת, כן,